אם אי פעם רציתם לדעת איך לצבוע מיניאטורות, הגעתם למקום הנכון. משה's Hobby World. שלום חברים, וברוכים הבאים לעולם התחביב של משה, המקום שירכז לכם בתחת גג אחד את כל ההדרכה שאתם צריכים כדי להתחיל לצבוע מיניאטורות, ובנוסף, מדריכים מתקדמים, מדריכים לאלמנטים מיוחדים, שטחים, טקסטורות וכו'. כל מה שצריך לקחת את המיניאטורות שלכם ממצב אפור ולא צבוע למצב צבוע ומרשים שירשים כנראה לא רק אתכם. ואם אתם חושבים שזה מורכב מדי מכדי שאתם תתחילו בכלל לעבוד בצורה כזאת, אז יש לי חדשות בפניכם. צביעת מיניאטורות היא עניין מאוד מאוד טכני וניתן ללמוד אותו יחסית בקלות, וכל מה שצריך זה את הכלים הנכונים, את הגישה הנכונה, לא לפחד לנסות דברים חדשים וקדימה לדרך. המטרה שלי פה היא לתת לכם את הכלים הבסיסיים שיעזרו לכם להפסיק לפחד מלצבוע מיניאטורות, או להבין איפה הטעויות שלכם בהתחלה, להתגבר עליהם מאוד בקלות על ידי הדרכה נכונה, ולהמשיך הלאה לתוך הדברים הבאמת טובים של לראות משחק שלם צבוע על השולחן, או להציג משהו בגאווה לחברים שלכם או למשפחה שלכם או בני זוג שלכם, דברים שבאמת יגרמו לכם נרגיש, בונה, הצלחתי לעשות משהו יפה שלא ידעתי שאני יכול לעשות לפני זה. אז המטרה פה, שוב, לתת לכם את הכלים, וכדי להתחיל עם זה, אנחנו צריכים כלים בעצמנו. אז בואו נראה אילו כלים אנחנו צריכים כדי להתחיל לצבוע מיניאטורות בצורה נוחה, נכונה, והכי חשוב, מהירה ומקצועית. אנחנו צריכים מיניאטורה. אז פה אתם רואים מיניאטורה שדורשת הרכבה של גיימס וורקשופ, היא באה בעץ כזה, אני אסביר איך להרכיב אותה ואנחנו גם נצבע אותה, זה יהיה המודל שאנחנו נעבוד עליו בסדנה. אבל אתם יכולים לקחת כל מיניאטורה שאתם רוצים מכל משחק לוח שיש לכם עם מיניאטורות, רצוי משהו קצת יותר כיפי שיהיה לכם מהנה לעבוד עליו, לא סתם תעבדו על איזשהו משהו של פשוט לא אכפת לכם ממנו, וזה טיפ שאני מביא לכולם, תעבדו על משהו שאתם רוצים לעבוד עליו. אז זה המיניאטורה שאנחנו נעבוד עליה, Space Marine פשוט. הקישור לSpace Marine הזה באי-ביי יהיה בקישור למטה. הדבר הבא שאנחנו צריכים זה צבעים. איזה הפתעה. סט הצבעים הזה של ולכו הוא סט צבעים מעולה למתחילים. יש בו 16 צבעים שכוללים את כל הגוונים שאנחנו נצטרך כדי לעבוד על הSpace Marine שלנו. יש לו לבן ושחור ומטלי וירוק ואדום וחום והכל. והוא יחסית למחיר שהוא עולה, אתם מקבלים פה חבילה מצוינת שבהחלט שווה לקנות אותה כמתחיל. אם אתם כבר מתקדמים או כבר יש לכם צבעים שלכם, מצוין, תשתמשו במה שיש לכם. כשאני מדבר על גוון מסוים בצביעה, זה לא באמת חשוב איזה גוון אתם משתמשים, כל עוד אתם תשתמשו בטכניקות שאני אלמד אתכם. הדבר הבא שאני רוצה שיהיה לכם זמין זה שטיפות. שטיפות אלו צבעים סופר מדוללים עם פיגמנט חזק, והרעיון שלהם הוא שהם נורא נוזלים, אוקיי? נורא נורא נוזלים, אתם רואים את הנזילות שלהם, ואנחנו משתמשים בהם כדי להקהות את המיניאטורה ולגרום לאזורים העמוקים שלה להיראות יותר כהים. על ידי כך אנחנו מגבירים את הנראות של המיניאטורה מאזורי הצל האור, והמיניאטורה פשוט נראית יפה בשנייה. אז אלו שטיפות של Games Workshop. אנחנו נצטרך את נעל אויל, אנחנו נצטרך, לא נצטרך, אבל כדאי שיהיה לכם בתור מתחילים, רייקלנד פלש שייד ואגרקס ארת שייד. אוקיי, אלה המוצרים, הם נחשבים הטובים ביותר בשוק היום, בסדר? נגיד את האמת. אבל הם גם נחשבים בין העיקרים, לרוע המזל, כי ככה זה עובד. Games Workshop מייצר צבעים מצוינים, אבל הם נחשבים בספקטרום הגבוה של המחיר. אם יש לכם משהו עם תקציב, אתם רוצים לקנות עדיין מוצרים איכותיים שבאמת יתנו לכם את הערך המוסף ובלי להתפשר על איכות טובה של מיניאטורה סופית, אבל שייתן לכם קצת פחות מכה בכיס, המוצרים של ארמי פיינטר הם מוצרים מצוינים. יש להם דארק טון שהוא מקביל לנאלן אויל, יש להם סטרונג טון שהוא מקביל לאגרקס ארת שייד, ויש להם סופט טון שהוא סוג של מקביל לרייקלנד ארת שייד. בנוסף, הצבעים האלה באים בסט עם עוד איזה 8 סוגי שטיפות שונות בכל מיני צבעים.
אם אתם קונים אותם, אני ממליץ לקנות את הסט. הדבר הבא שתרצו זה מכחולים, אוקיי? המכחולים האלה, זה בעצם כלי העבודה שלכם. איתו אתם צריכים להעביר את הצבע מהפלטה למניאטורה. חשוב מאוד כמה דברים. דבר ראשון, שהמכחול יהיה חד בקצה. בסדר? חד. אני לא יודע אם המצלמת תתמקד על זה. המכחול צריך להיות חד מאוד בקצה. אוקיי? אתם רוצים שלא יהיה לו שוונצים בצדדים ככל הניתן. אם אתם מרטיבים אותו במים ומחלקים את המכחול ואתם רואים שאין שוונצים בצדדים, מעולה. אם למרות שאתם עושים את זה, אתם רואים שהמכחול עדיין קופץ לך כל מיני שערות לצדדים, זה לא טוב. אז אתם רוצים מכחול אחד בגודל של 0, ואתם רוצים מכחול נוסף בגודל של 1. אוקיי? 0 ו-1, תזכרו את זה, תחשמו את זה, והכל מופיע לכם למטה בתיאור. אם אתם רוצים, רשימת הקניות המלאה. בנוסף, אתם צריכים מכחול זול כלשהו, ממש זול, כאילו, זבל. אתם צריכים מכחול זול כלשהו, שהוא שטוח, עם שערות קופצות כאלה, ואתם צריכים להשתמש בו למשהו שנקרא dry brush, שאנחנו נסביר עליו בסרטון הצביעה עצמו. במילים אחרות, שלושה מכחולים, זה מה שצריך כדי להתחיל. 0, 1 ו-dry brush שטוח. אוקיי? השטוח לא אכפת לכם מה האיכות שלו, לא אכפת לכם איך הוא נראה, זה לא מעניין. אתם משתמשים בו לטכניקה שהיא בכל מקרה תהרוס את המכחול, אז קחו משהו זול. לגבי איזה סוג מכחול לקנות. תראו, המכחולים האלה הם מכחולים יחסית יקרים. בסדר, אחד שהם של Games Workshop ואחד מהם של Army Painter. הם מכחולים מצוינים, אבל טיפה יקרים. מתחילים יש נטייה לעשות טעויות שהורסות את המכחולים שלהם. עכשיו, אם תקשיבו למה שאני מתאר לכם בסרטונים, כנראה שאתם תעבדו בצורה מסודרת ולא תהרסו אותם. מצד שני, הרגלים נבנים עם זמן, אוקיי? ואם אתם פשוט לא תדעו לעשות דברים מסוימים כמו לשטוף את המכחול בצורה נכונה, או לא להשאיר אותו במים עם השפיץ ככה כדי שמועך אותו ודברים כאלה, אתם פשוט תהרסו מכחולים וזה חבל. אז מה שכדאי לעשות, ללכת לחנות יצירה פשוטה, לקנות מכחולים גודל 0 ו-1, סינתטיים, פשוטים, רק שתשמרו, שימו לב לחוד. המכחולים שאתם משתמשים בהם צריכים להיות עם בטן, האזור המרכזי, כמה שיותר עבה. הסיבה היא שאם המכחול הוא מאוד מאוד דק, אתם פשוט תלחמו עם המיניאטורה, כי כשאתם לוקחים צבע מהפלטה ושמים על המיניאטורה, המכחול הדק פשוט, הצבע יתייבש שם בשנייה, ולא יוצא צבע למיניאטורה, ואתם פשוט תרצו לצרוח על מישהו, ואני אומר לכם, אל תצרחו על אף אחד, פשוט תקחו מכחול עם בטן עבה. ושוב, הדבר הכי חשוב, השפיץ. השפיץ זה מה שייתן לכם את הדיוק במיניאטורה, וזה אגב, מכחול, בטן גדולה, שפיץ חד, 0 ו-1. פלטה. אני משתמש בפלטה הזאת. הפלטה הזאת היא פלטה עגולה, עם וולים גדולים, אזור מרכזי באמצע, והיא נורא זולה. היא עולה, לא יודע, 10 שקלים בארץ, וחצי מזה, אם אתם קונים את זה מחול, מאוד שימושי. היא טובה להכל, בסדר? היא טובה גם למתכות, גם לצבעים אקרילים רגילים, גם לערבוב צבעים. היא מצוינת. יש לה חיסרון שהוא נוגע לכל הצבעים האקרילים, שצבעים מתייבשים מאוד מהר על פלטה כזאת. אז אין לכם הרבה זמן עבודה. ברגע שאתם צבע הרבבתם אותו, יש לכם כמה דקות לפני שהוא מתייבש, אתם צריכים להכין בטש חדש. הפתרון לעשות, לתקן את הנושא הזה של רטיבות צבעים, היא להשתמש בפלטה רטובה. פלטה רטובה היא פשוט קונטיינר כלשהו שעשויים משתי חלקים, חלק אחד גדול יותר, חלק אחד יותר שטוח, הם נסגרים בלחץ, אוקיי? ובפנים יש לך ספוג שסופח מים ונייר פרגמנט שנמצא עליו. בעצם כשאתה מניח צבעים על הפלטה הרטובה, אתם רואים, הם עדיין רטובים. הצבע הזה הוא כבר שבועות בפלטה, בסדר? אני לא כבר משתמש בפלטה הספציפית הזאת, הוא כבר שבועות בפלטה הזאת, הוא עדיין לח ורטוב, ואני יכול לצבוע איתו. זה פשוט מונע מהצבעים שלכם להתייבש, זאת אומרת לכם יכולת לעבוד שעות וימים עם אותם צבעים, זה מונע בזבוז, זה מעולה. אני מציע לכל מתחיל להתחיל לעבוד עם זה, אני אסביר איך מכינים את זה בסרטונים, אבל כדי להכין את זה, אנחנו נצטרך כמה חומרי גלם שיהיה לכם בבית. אז מה שאנחנו צריכים, אנחנו צריכים קונטיינר כלשהו, לא אכפת לי מה, כל עוד הוא יהיה שטוח יחסית. הכי טוב שהוא יהיה ממש שטוח, בסדר? ממש ממש משהו כזה אפילו. ומה שחשוב זה שיהיה לכם מכסה שהוא נסגר עם גומיה, בסדר? בצורה כזאת.
זה ייתן לכם אפשרות לשמור את הצבע שלכם מחדירה של אוויר והתייבשות שלו, ולשמור על סביבה לחה בתוך הפלטה הרטובה. מאוד חשוב. אז זה הדבר הראשון שאנחנו צריכים. אנחנו צריכים גם נייר סופג, נייר ספוג מגבת כזה, שאפשר לקנות בכל חנות למוצרי בית, כל סופר יש את הדברים האלה. אנחנו נצטרך חתיכה מזה, ואני אסביר, שוב, אני אסביר איך מכינים, משתמשים בזה. ואנחנו צריכים נייר פרגמנט. נייר פרגמנט, נייר אפייה, סטנדרטי, פשוט, בלי שעבה, בלי כל הדברים האלה, פשוט נייר אפייה. וכשנגיע לסרטון הרלוונטי לגבי איך צובעים, אז נסביר שם איך עושים את הפלטה הרטובה, ואז פשוט תוכלו לראות כמה זה פשוט וקל להכין את זה בבית, בעלות אפסית. מה עוד אנחנו צריכים? כוס, בסדר? כוס פשוטה, לא משהו פנסי, משהו שלא אכפת לכם שיתלכלך ויערס, כדי לשים בתוכו את המים שאנחנו נשתמש בהם, כדי לשטוף את המקול שלנו. אנחנו צריכים נייר סופג פשוט, בסדר? נייר סופג פשוט, שנוכל להשתמש בו כדי לנקות את המקול שלנו, ממעבר צבע לצבע, או אחרי שאנחנו מנקים את המקול במים, לספוג את המים בתוכו. אנחנו צריכים מחזיקי מיניאטורות. למה? כי להחזיק מיניאטורה ביד למשך סשן צביעה שלם יכול לגרום לכם לאי נוחות קיצונית, בעדינות. אז אני חושב שכדאי מאוד להשיג דבר כזה. זה למשל, אפשר להכין את זה בכל דבר. כל דבר שהוא גלילי, עם ראש יחסית רחב, תשיגו אותו. זה למשל כזה של בועות סבון, בסדר? מילאתי אותו בחול כדי שיהיה כבד. שמתי למעלה בלוטק, שבלוטק זה חומר כזה. אוקיי, בלוטק, קונים אותו בכל חנות הום סנטר, וראיתי גם בחנות יצירה. פשוט לוקחים חתיכה מהבלוטק הזה, מפרקים אותו מהגוש ומדביקים אותו על ראש המחזיק, ועכשיו יש לכם מחזיק שיכול לתפוס עליו מיניאטורות בצורה די טובה, וכשאתם צובעים, אתם משתמשים בו ובצורה כזאת. אתם לא צריכים עכשיו להחזיק מיניאטורה ולהתחיל לחפש זוויות. הוא מביא לכם יציבות, הוא מביא לכם להחזיק, והוא מביא לכם נוחות, שזה הכי חשוב בצביעת מיניאטורות. כל דבר יכול להתאים, בסדר? זה בקבוקון של ורמוקס. אם יש לכם ילדים קטנים, יש לכם הרבה כאלה, אוקיי? ורמוקסים. כל בקבוק תרופות. יש את הקופסאות של המאסטיקים של מאסט שאני מאוד אוהב. אם נהניתם עד עכשיו ממה שאני מציג לכם, אני אשמח מאוד אם תלחצו לייק, תעשו סאבסקרייב ותעשו שייר לסרטון הזה עם חברים שלכם, שאתם יודעים שרוצים להתחיל עם הדבר הזה ופשוט אין להם מושג, זה הזדמנות שלכם. בנוסף, אם אתם רוצים, יש לכם שאלות על ציוד מסוים, דברים שאני לא הזכרתי פה, האם זה מתאים או זה מתאים, תשלחו לי דברים שאתם רוצים שאני אבדוק בהערות למטה, ואני אעזור לכם להבין בדיוק מה אתם צריכים, ואם מה שיש לכם אולי כבר מספיק, אתם לא צריכים עוד משהו. כל דבר שאתם תרצו לדעת, אני פה בשבילכם. לפעמים המיניאטורות שאתם תקבלו יגיעו עם צורך בניקיון שלהם. אנחנו צריכים סכין אקזקטו. הסכין הספציפי הזה, אתם רואים את הלהב שלו, בסדר? הוא להב קטן, מאוד נוח. אני משתמש בו כדי גם לנקות את הפלאשים, את כל השאריות האלה הגדולים, וגם לגרד בעדינות את הקווי יציקה היותר עדינים. נראה לכם איך עושים את זה בסרטון הבא. ועכשיו הדברים שאתם צריכים לדעת אם אתם רוצים להרכיב מיניאטורות מספרו כמו שאני הראיתי לכם, בצורה קצת יותר מקצועית, אתם צריכים כמה דברים נוספים. דבר ראשון, אתם צריכים קאטר. אוקיי? קאטר זה קאטר חשמלאים שהוא שטוח בצד אחד, שטוח, ואתם משתמשים בו כדי להפריד את הרכיבים של המיניאטורה מהמסגרת פלסטיק שנמצאים בה. אני אדגים איך עושים את זה. סוג נוסף של קאטר, זה קאטר חשמלאי כזה מאפן פשוט. אם יש לכם, רוב האנשים יש דבר כזה בבית, אם יש לכם אותו מצוין, אז תשתמשו בו כדי להפריד את המיניאטורות שלכם מהמסגרת, לא צריך לנו משהו מיוחד, הוא פחות נוח. הוא פחות נוח, החיתוך שלו פחות ישר, ואתם תראו את זה כשאתם תתחילו לפרק ולנקות את המיניאטורה. הקאטר הזה חוסך המון זמן, והוא ייתן עבודה נקייה יותר וקלה יותר, אז אני ממליץ להשיג אותו. ואם אין לכם, אז תשתמשו מה שיש לכם. במקרה קיצון, אני יכול להשתמש גם בסכין יפני, אבל אני ממליץ מאוד להיזהר ומאוד, אם אין לכם ממש ברירה, בסדר? רק אם אתם ממש נואשים.
דבר נוסף, בחלק מהחברות מיניאטורות וגם במיניאטורות למשחקי לוח, יש בעיה של gaps במיניאטורה. המיניאטורה מגיעה מודבקת כבר מראש, או שהחלקים לא מסתדרים טוב אחד עם השני, ויש לכם פערים בין חלקים במיניאטורה. במקרה הזה אתם צריכים חומר שנקרא green stuff. Green stuff זה חומר דו-קומפוננטי, משתי שעשויים מחומר כחול וצהוב. אתם מערבבים אותם, אתם הופכים אותם לעיסה ירוקה, ואז אתם דוחפים אותם לתוך האזור עם הגאפ, והם עושים טקסטורה קצת, ואתם מקבלים איזושהי השלמה לגאפ שגורם את המיניאטורה לראות יותר טוב. האם זה חובה? לא. האם אני עושה את זה בכל מיניאטורה? ממש לא. אבל זה משהו טוב שיהיה בארסנל שלכם, למקרה שתתקלו במיניאטורה, כמו למשל בלאד רייג' או משהו משחק בסגנון הזה, שיש להם פערים מאוד גדולים בין הבטן לבין אזור הרגליים. זה עוזר לכם להתגבר על זה ולקבל מיניאטורה שנראית שלמה. דבקים, אוקיי? הרבה פעמים המיניאטורות שלנו מגיעות מפורקות, או כיצרן עשה אותן מפורקות, או שהן פשוט הגיעו בקופסה מפורקות, זה קורה לפעמים. אתם צריכים דבקים. הדבק הזה הוא דבק שאני מאוד ממליץ עליו למיניאטורות של גיימס וורקשופ, וכל מיניאטורה של הארד פלסטיק אחרת. הוא ממיס את הפלסטיק באזור המריחה של הדבק, ואז כשאתה מצמיד פלסטיק לפלסטיק הם מולחמים אחד לשני, והחיבור הזה ממש חזק. אז זה הפלסטיק, זה תמיה אקסטרה תין סמנט. יש דבק נוסף של חברה שנקראת רבל, שהוא גם מעולה. הוא מגיע בצורה אחרת, הוא מגיע עם אפליקטור כזה ארוך ממתכת, מוצר מעולה, גם ממליץ עליו מאוד. ואתם צריכים דבק מהיר. עכשיו יש לי פה דבק של לוקטייט, שהם נחשבים החברה הכי טובה בתחום. יש גם את גורילה, שהם נחשבים כאילו גם כן שתי החברות בטופ, אבל אתם לא צריכים את זה. אתם צריכים כל דבק מהיר ופשוט שייתן לכם אפשרות לחבר חלק שנפל, חלק שלא יודע מה, לחבר מיניאטורה לבסיס. אז שתי הדבקים האלה, זה לגיימס וורקשופ, זה ורבל, וזה למשחקי לוח. בסדר? הסיבה היא שזה לא יעבוד במשחקי לוח בדרך כלל, כי הפלסטיק שהם עשויים ממנו הוא לא תמיד הפלסטיק שזה מגיב פריי, פריימר, או צבע, לא משנה כרגע, לשימוש על המיניאטורה שלכם לטובת ציפוי צבע ראשוני. אני אסביר למה זה חשוב כשאני אעשה את הסרטון לגבי ציפוי צבע, אבל אתם רוצים רק את הסוג הזה, אוקיי? אתם רוצים יעקובי, שחור מט, אוקיי? הדבר כזה. אתם רוצים לקנות אחד כזה שחור, ואם אתם רוצים תקנו אחד כזה לקה מט. לקה מט. כדי שאחרי שגמרתם לצבוע את המיניאטורה, תוכלו לשים עליה שכבת לקה ולהגן עליה מפני נגיעות, שפשופים וכו וכו. מאוד חשוב. יש עוד חברה שאני ממליץ לקנות, היא פשוט עולה פי 3, אוקיי? היא נקראת רסטוליום X2, שחור מט, וגם יש להם שקוף מט, שזה לקה. שתי החברות האלה זה החברות שבדקתי והן לא מגיבות בצורה רעה עם המיניאטורות שלנו. אני כבר מזהיר שלכל סוג מיניאטורה, לרוב, יש רכב טיפה שונה של פולימר, ולכן כדאי לבדוק את הספרי על המיניאטורה, לפני שאתם, במקום נסתר, בבסיס או משהו, לפני שאתם הופכים את כל המיניאטורה שלכם. אז זהו זה חברים, רשימת הציוד המלאה שתביא אתכם להתחיל לצבע מיניאטורות בצורה קלה ונוחה, כל מה שאמרתי עכשיו נמצא למטה בתיאור, כולל איפה לקנות אותם, מה אני ממליץ, אם יש כמה מקומות ספציפיים שיש את המוצר הזה, אני כותב את כולם, כל מה שאני מכיר. בנוסף, חלק מהלינקים הם לינקים של אמזון אפיליאטד. זה סתם משהו שאני מקבל עליו איזשהו קיקבק מאמזון, ואתם לא משלמים אגורה יותר. אם אתם רוצים, תקנו משם. אם רשמתי את זה שם, זה בדרך כלל האפשרות הזולה יותר, בעיקר בוולז'ו והוואשים. אם תמצאו מוצר אחר יותר זול, אותו מוצר יותר זול, תגידו לי בהערות ואני אוסיף אותו לרשימה. אז שוב, תודה רבה. אם אהבתם, תעשו לייק, שייר, סאבסקרייב, ונראה אתכם בסרטון הבא. אז תודה רבה ויום טוב.